שלום לכולם, בברכה הקצרה הזאת של 3-5 דקות ננסה להכין ברכת חג שמח ללקוחות, חברים, משלוח למי שנרצה. נכנסים לאתר שנקרא easy site, זה easysite.ai, שימו לב, יש כמה אתרים שהם דומים, רישום חינם עם גוגל, build new website, ורושמים מה שאנחנו רוצים. לדוגמה, תבנה לי אתר אינטראקטיבי עבור ברכת חג שמח לחברים, משפחה ולקוחות. האתר הוא משכן, אני עוסק בסיכונים, תבנה את האתר כך, לכלול סטטיסטיקות מפתיעות, בדיחות ודברים שקשורים לסיכונים ולפסח, יציאה לחירות וכולי. זהו, גדול. זה כל מה שצריך, generate website. זהו, וזה מתחיל בעצם לייצר לנו את האתר. כמה מילים תוך כדי שמייצר, כי זה יכול לקחת לו 3, 4, 5 דקות. אז אחד, ברגע שנקבל בעצם בצד הזה את האתר ונראה אותו, תכף לכתוב את הקוד, יכולים לבצע תיקונים ושיפורים, כלומר ללכת פה לאינסטרקשן ולהגיד לו תוסיף לי כפתור כזה, תשנה לי את הצבע, תוסיף לי תמונה של מצע, לא משנה מה, כל מה שרוצים אפשר. יש אפשרות מתקדמות, אני לא אכנס ב3 דקות, לערוך תוכן בתוך האתר וזה, אבל רוב הסיכון שלא יהיה צריך. כמות האיטרציות היא מוגבלת, מה זה אומר? האתרים האלה עובדים במודל של פרימיום, פרי ופרימיום, כן? זאת אומרת שאתה יכול לעשות בחינם עד, נגיד, סתם, 3 שעות ביום, 5 פרומפטים לצורך העניין, מעבר לזה זה בתשלום, ולכן למה אני מדגיש את זה? כי אם אנחנו נבקש תוסיף לי ותשנה לי ותערוך, ואנחנו באמצע, יכולים להגיד למצב שאנחנו תקועים באמצע, כי הוא רושם קרדיטים, אתם לא יכולים להמשיך, ואז הלך לכם ההזדמנות לשלוח את זה לפני החג. אז לא רגע לשלוח ואז פתאום להיות מופתעים ולהיתקע, לנסות כמה שיותר להסביר, לא מדי, אבל להסביר במכה הראשונה מה רוצים, עוד תיקון אחד ולעצור שמה. worst case scenario, כמובן שאפשר לפתוח עוד איזשהו ג'ימייל אקאונט, לקרוא לו חג שמח, וסתם טוב בעצם לעשות את זה, אבל פשוט להיות ערים לדבר הזה. זהו, ולאחר מכן בעצם מה שנצטרך לעשות זה ללכת לפאבליש ונקבל קישור שאותו בעצם נוכל לשתף עם הלקוחות, עם כל מי שנרצה בעצם. יש יכולות מתקדמות, כן, יש לזה פרייסינג, אפשר לעשות דומיין משלנו וזה, אבל זה לא ברמה הבסיסית. ב-My Project אנחנו נראה בעצם את כל הפרויקטים שנעשה, כי אפשר יותר, פסח, סיכונים ושחרור, אז זה בעצם מספר מעושה, זה שם הפרויקט הנוכחי, כרגע הוא בעצם כותב את הקוד ובונה. אפשר אגב להוריד את הקוד ולאחסן אותו באתרים כמו טיני הוסט או כל מיני, אבל גם זה שוב, זה באמת לא חובה, כי הוא נותן לנו בעצם הוסטינג ו-URL והכל בקלות, אז בדרך כלל לא צריך את הדברים האלה. מה שאנחנו כן נצטרך לעשות בסוף זה פשוט ללחוץ על פאבליש ולקבל את ה-URL ולשתף אותו, זהו. אז הנה, הוא בונה את זה. זה באופן כללי חלק מאוסף של כלים ששווה להכיר ולהסתכל עליהם בהמון תחומים, יצירה של אתרים, תכנים, סיכומים וכו'. יכול לעזור מאוד מאוד בשביל עמוד מידע בנושא סטטיסטיקות, גרפים, דשבורדים וכו'. לא רק האתר הזה, כל אתרים הניואנסים שלו, תרצו נעשה לזה סרטון אחר או שנעשה לשיחה עם מי שירצה, או בטלפון, אפשר להתייעץ, 050-888-5732. מה עוד תוך כדי שהוא בונה את זה. אפשר לסגור את הדפדף, לא לסגור את הדפדפן, אפשר לקבץ אותו, לסגור אותו, כן? להקטין אותו ולעבוד על דברים אחרים תוך כדי זה לא סותר ולא מפריע. אם בטעות קופצת שקיעה, שזה קורה לא הרבה, אבל לפעמים קורה להם שאומר יש איזשהו אירור מסוים, אז הוא כמעט תמיד מציע לפתור את זה עם AI, כלומר הוא יגיד לך פיקסית, אתה פשוט לא להילחץ, להגיד לו תתקן את זה, ואז הוא יתקן ויעשה לנו מחדש. עוד דברים ששווה להכיר בינתיים. מסוים כרגע, בואו נחכה לזה רגע שירוץ. הנה, לואודינג, נראה שהוא תסיים, 10 ו4 דקות, הנה, חג קשור לשמח, בואו נחץ הצידה. הוא מספר אגב מה הוא עושה, כן, בניתי את זה, הצעות המשך, אתה יכול להמשיך, נגיד, אם אתה רוצה להוסיף פונקציונליות של שמירה, שיתוף, נגיד, אני רוצה שזה יהיה אפשר לשתף את זה בוואטסאפ ופייסבוק, זאת אומרת, אוקיי, תוסיף לי כפתורים בשיתוף וזה. הנה, משה כהן, יהיו סיכונים, חג פסח, ככה וככה, סטטיסטיקות, 10 סיכונים מכות מצרים, 40% עלות סיכון, זהו,
כן? אפשר להפנות אותו לאתרים, לסוג כל מיני סורסים, לייצר בהכשרה, תבנית, חמוד, כן, נתיחות, רחוב, אפשר לתקן את זה, לשנות את הכתובת, את הדברים, זהו, בגדול זה האופן של הבנייה, אני אעשה את השלב האחרון, פאבליש, ברגע שפאבליש אני מעתיק את הקישור הזה, זהו, אוקיי, מוזמנים לשתף, לתייג, לאחל חג שמח, תודה רבה לכולנו, שבאמת נהיה בני חורים.